תומר, אתה חייב לעזור לי. יש לי לקוח עם כאב ראש כפול. יש עובדים מהבית שמבקשים חיבור פשוט, והאיש האיתי רוצה שליטה מלאה. זה ככה כולם רוצים. מצד אחד הם רוצים להקיש אינטר, להיכנס פנימה. אבל מה מצד שני הם רוצים רמת אבטחה של המוסד? זה ארגון גדול? רגע, תן לי לבדוק. וואלה כן, תומר, זה ארגון גדול. מאות עובדים פרוסים בארץ ובעולם. הם נגישים גם לאינטרנט, גם לאפליקציות פנימיות, אבל חשוב מאוד, ה-VPN הנוכחי כבד. הגישה שלהם איטית, ואין להם דרך לשלוט על מה עובר באינטרנט. זה בדיוק מה שסיסקו Secure Access נולד לפתור. זה פתרון SSC מלא עם שתי גישות. אחת, אינטרנט אקסס שנועדה להגן לנו לאינטרנט. 2, Private Access שנועד להגן לנו למשאבים הפנימיים. ולשני הגישות האלה יש דשבורד אחד וניהול אחוד. תחשוב על זה כמו על נתב חכם. כל חיבור של משתמש יישלח אוטומטי דרך המסלול הכי בטוח. אם זה לאינטרנט, אז אתה יודע, זה יסנן, ינתח ויגן. אם זה לאפליקציה פנימית, היא תיתן גישה רק אם המשתמש עומד בתנאים. הכל קורה מאחורי הקלעים. בלי שהמשתמש בכלל ירגיש. כלומר, זה גם עם SWG, גם ZTNA וגם VPN בענן? בול, סגי, וגם יש לך RBI, קסבי, DLP, ובנוסף לכל הדברים האלה, יש לך בקרת גישה, או לפי זהות, או לפי מצב המכשיר, או לפי המיקום של המכשיר, מערכת ההפעלה שלנו, כל מיני קריטריוני אבטחה שנועדו להבטח את הגישה שלנו למשאבים הפנימיים. עכשיו שתבין סגי, המנוע מאחורי כל זה, זה כמובן טלוס, יחידת המודיעין של סיסקו. שתבין, כל תעבורה יוצאת עוברת ניתוח בזמן אמת, אם זה אנטי-וירוס, זיהוי מתקפה, פישינג, DNS, הכל. בנוסף, מדובר בפתרון שמבוסס על פרוטוקול קוויק, שמקצר את זמן העלאת הדפים ומשפר חוויית משתמש פי כמה וכמה. רגע, תומר, ומה עם הניהול? כל זה לא נשמע כמו משהו שמנהל הייתי יכול להתמודד איתו לבד. תהיה רגוע, סגי, אל תהיה לחוץ, הכל מנוהל דרך דשבורד אחוד, לא צריך להגדיר כל חוק מחדש, פחות עומס על הצוות, פחות צורך במומחי תשתיות, בקיצור, פצצה. אם אני מציג את זה ללקוח, הוא בטח יחשוב שזה פרויקט של חצי שנה עם החלפה של תשתיות. ממש לא. אפשר להתחיל בקטן. לדוגמה, אינטרנט אקסס, נשים רק על מחשבים ניידים. פרייבט אקסס, רק על אפליקציה ספציפית. ולאט לאט נתרחב. וכל זה אפשר לעשות במקביל עם ה-VPN הקיים, ככה שללקוח אין שום חשש. אז איך היית מציע לי להציג את זה בשטח? סגי, תשאל אותם שאלה פשוטה. האם העובדים שלכם באמת מקבלים רמת אבטחה גבוהה מבלי להרבית על הצוות ה-IT? ובנוסף, תציע להם POC. משם והלאה מבטיח לך שהתוצאה תהיה אחרת. וואלה, מעולה. זה מה שרציתי לשמוע.